שלום רב, ערב שבת שלום. יעקב אבינו פרשת ויחי קורא לבן שלו, וכאשר בנו מגיע יוסף עם שני בניו, יעקב יושב ומתחזק בראש המיטה. ועל זה נאמר בגמרא, תעלה בעידנא סגידליה. כלומר, גם שועל בזמנו, אתה צריך להשתחווה לו. כלומר, אדם שנמצא במקום, בבשרה, במקום של חשיבות, צריך לתת לו את הכבוד הראוי לו. את הכבוד הראוי לו. כלומר, אין אדם שאין לו שעה. וכבר כל אחד מאיתנו שנמצא כמה שנים טובות כאן בעולם יודע, אנחנו צריכים אנשים שפעם אולי לא החשבנו אותם, שמשרתם פחותה מאיתנו, שההשכלה פחותה מאיתנו, בכל אופן מקומם, כבודם ממקומם מונח, וגם בו הקטה מערכת שווה המון לכשהוא נצרך, ואין אדם שאינו נצרך, כי לכן הקדוש ברוך הוא נותן בכל אחד נשמה, והלב פועם, וכל זמן שהלב פועם, סימן שיש לנו מטרה, בתוך העולם הזה שהקדוש ברוך הוא חושב אותה לבלתי ניתנת לחלופה על ידי מישהו אחר. ולכן, אדם שראוי לאותו כבוד, אני מאוד נזהר ומזהיר, אדם שראוי לאותו כבוד, אדם שתוכו כברו, אדם שמשתדל למרות שמשרתו שונה מאיתנו, דרכיו שונות מאיתנו, השכלתו פחותה מאיתנו, יש תמיד לכבד אותו. אומר לנו גדול מחזוני שכך נהג עם כל אדם, וגם אלברט איינשטיין היה אחד שידע לכבד כל אדם, גם את השרת הכי פשוט שבאוניברסיטה, באותה מידה כמו שכיבד את הפרופסור הכי גדול שנמצא, וכך צריך לנהוג ולעשות עם כל אחד. וכבר אמרו חז"ל על זה פרקי אבות, תווה נוח לתשחורת, כן, ומלבין שיניו לכל אדם, כל שכן מי ששווה לך או גדול ממך בחוכמה, שלנו לכבדו. אמא נכנסת הביתה, עלינו לעמוד מלוא קומתנו בשבילה, וכל שכן אבא, כי האמא בתוך הבית זאת השכינה. לא סתם ניתנה בתורה מצוות כיבוד אב ואם, ולא את הדבר כי הם הכנסוך לעולם הזה, רבך שמוציאך מהעולם הזה, ומביאך לעולם העליון, כל שכן שמצווה עלינו לכבדו, וגם אם הוא לא רבך, הוא רב לרבה אנשים אחרים, שלנו לכבדו, וכבוד תורתו מונח ונעשה חלק ממנו. כולכם ערב שבת שלום וברכה.